הזמן הזה הוא זמן קצת שונה, אבל הוא לא זמן של דיכאון. הוא שונה מהתקופות הרגילות. אנחנו היינו רגילים כל אחד ואחד לבוא ולעשות ולשמוח ולרקוד ולעשות דברים ולהיות פעילים. השיעור פה היה רגיל להיות 100 איש בבית מדרש מלא. עכשיו אנחנו בדיוק 10 אנשים. מי שבא יותר מוצאים אותו החוצה, אי אפשר יותר. בסדר, אז מה קרה? אני טוען שבכלל כל המגפה הזאת באה כדי לשבר את מידת הגאווה. כל העשירים עכשיו, האנשים החזקים ביותר, יש להם פרוטקציה מול הקורונה. אותו דבר. העשיר הגדול ביותר בעולם והעני הגדול ביותר בעולם באותה ספינה. לשניהם אסור ללחוץ ידיים, צריכים לשמור על 2 מטר, אסור יותר מ10 אנשים, אסור זה, אין מועדונים, אין זה, אין חפלות, אין כלום, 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 כלום. זקנים הזמרים בכלל, ביטלו להם את הכל. הכל, כולם יושבים שם בדד, בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום. זה שיר, עכשיו כולם שרים אותו ביחד. אין להם מה לעשות, מה הם יכולים לעשות? אבל עוד פעם, הכל עניין של פרופורציות. עכשיו אני יושב בבית עם הבנות שלי. כמה שנים, שנים, שנים לא היה לי לשבת עם הבנות שלי ככה בבית. אמנם אני שומע את כל הצעקות שלהם, ואת כל המריבות שלהם, ואת כל הבלגן שיש ביניהם. אבל בסדר, הכל בסדר. מה זה מפריע? זה לא מפריע לי. זה המשפחה שלי, אני יושב איתם, שמח איתם, אוכל איתם, צוחק איתם, לומד תורה, יש לי זמן ללמוד תורה עכשיו יותר מרגילים. כי פחות לחץ, פחות הרצאות, אין הרצאות, אין שום דבר, חוץ מההרצאות האלה שאני משדר. אני מסתכל על זה ואומר, ברוך השם, משתבח שמו לעד. כלומר, לא לקחת את זה למקום, אנחנו מסכנים, ואוי ואבוי, ואיזה חיים, ויש סגר, באים אל האנשים הרב, ויש סגר. וולקאם, ברוך הבא, סגר חמוד שלי. מה אתה רוצה, סגר? תפדל, סגר. לא נצא מהבית, נצא רק לעשות קניות, נשב בבית. נשמע נלמד תורה, נשמע מוזיקה, נרקוד עם הילדים, נשמח עם הילדים, נדבר בטלפון, נראה שיעורי תורה, נתחזק, נאהב את בורא עולם יותר. זה זמן של חשבון נפש, השתבח שמו לעד. איפה הייתה לך הזדמנות שכל עם ישראל עכשיו באינטרנט רואים אותך בשיעור תורה, מתחזקים? איפה היו כאלה הזדמנויות? בדרך כלל בשעות האלה, משה איזה חיוך יש לו, לפי מספר הצופים, אני רואה אותו מבסוט, הוא מסתכל על המספר של הצופים והוא מחייך, חיוך כזה גדול. איך אמר לי פעם מישהו? אם הביאו לך כמה לימונים, במקום שתשתה לימון חמוץ, קח לך קצת סוכר. תוסיף על זה קצת מים, תעשה מזה לימונדה. גם לימון חמוץ, תוסיף עליו טיפה סוכר, קצת מים, תעשה מזה לימונדה. גם בחיים שלנו, קח את הקורונה, את כל הסיפור הזה של הקורונה, תוסיף לו קצת מים. כסף, הכל בסדר, הכל בסדר. מה יהיה, הכלכלה תקרוס, בלבולי מוח. אני רוצה להבין. אני לא מבין בכלכלה גדול. אבל כמה כסף יש בעולם? נגיד 100 טריליון דולר, כן? נניח. 100, נניח. לא יודע כמה. 1,000 טריליון דולר. 1,000 טריליונים של דולרים יש בכל העולם כולו. הגיעה הקורונה. מה, הכסף עכשיו נעלם? מה קרה לכסף? איפה הכסף הלך? הוא נעצר. מה הכוונה נעצר? לא קונים. כלומר, לא שהכסף נעלם. משבר כלכלי. מה הכסף משבר כלכלי? הכסף נמצא או לא נמצא? לכל אחד בחשבון הבנק יש את הכסף שלו. אותו דבר. הנכסים, יש אותם? יש אותם. כל מי שיש לו דירה, שהדירה שלו, מי שיש לו 10 דירות, עדיין יש לו 10 דירות. הכל אותו דבר. אנשים לא מוציאים. אז מה אתה דואג? לא מוציאים היום, ייגמר הקורונה, יוציאו אז. בעוד חודש, פחות מחודש בעזרת השם, שיגמר הקורונה, בעזרת השם אנשים אומרים, לא יודעים, כאילו חודשים, לא יהיה חודשים ולא שום דבר. בעזרת השם, בכל העולם כולו יושבים עכשיו ומחפשים פתרונות ומחפשים, הקדוש ברוך הוא ייתן רפואות, אתם תראו, ייצאו חיסונים, תזכרו את מה שאני אומר לכם, ייצאו חיסונים לקורונה וייצאו כל כך הרבה חיסונים שכבר לא תולד לבחר, את זה, את זה, את זה, את זה, את זה, ב2 שקל חיסון, 4 שקל חיסון, 0.5 שקל חיסון. הקדוש ברוך הוא יעלים את הקורונה הזו מן העולם, אין לה סיכוי מול בורא עולם, אין סיכוי, עם ישראל הוא עם הנצח, עברנו כבר הרבה דברים כאלה, אנחנו ננצח את זה, זה ברור, אין אף אחד שיגיד את זה, כי כולם, אין להם ביטחון בהשם. אבל מי שיש לו ביטחון בהשם, בטח שהקדוש ברוך הוא ינצח את זה. מי יכול לנצח אותנו? יש מישהו שיכול לנצח את עם ישראל? אין אף אחד בעולם שינצח את עם ישראל.